יש מוצגים מאוד דגים מאוד מיוחדים. חלקם מהסיפור של נמו, וכל מיני דגים גם חרישים ודגים מוזרים שאף פעם לא רואים. נהניתי באקווריום הזה, רואה שזה אקווריום מאוד מיוחד. ניתן לראות פה המון המון דגים מאוד מוזרים ומכל חלקי העולם. אפילו יש שם יער גשם, ואפילו אפשר גם לעשות בקבוקים מחול צבעוני בצורה של הים. ונהייתי מאוד ממליצה לכם לבקר פה מוזיאון הזה.